בסקר שערכה עמותת עלם לפני כשנתיים נמצא שיותר מ-600 בני נוער בישראל עוסקים בזנות. המספרים המלאים כנראה גבוהים הרבה יותר, אבל כיוון ששום גורם רשמי לא ניסה עד היום למפות את התופעה, קשה לדעת בוודאות. העובדה היא שרבים מהנערים והנערות האלה נמצאים במסגרות חינוכיות, מקשה עוד יותר על איתורם. אז מה ההיקף האמיתי של הבעיה, והאם יודעים מה לעשות עם זה? שלום לעורכת הדין ענבר יחזקאלי בליליוס, יועצת מיוחדת לשר הרווחה מאיר כהן, ושלום לשני נרדימון, מנהלת פרויקט ערים בלילה בעמותת עלם לנערים בסיכון. אז הנה, בכל שנה נשאלת השאלה כמה כאלה באמת יש, או מה היקף התופעה. אבל רגע, בואו לא נשאל מה היקף התופעה או כמה. אנחנו יודעים שיש הרבה, יש לא מעט ויש פחות ממה שאנחנו יודעים. איך אנחנו מרשים לעצמנו לא לדעת? איך אנחנו מרשים לעצמנו לא לטפל במי שאנחנו כן יודעים? זאת בדיוק השאלה. איך זה שלא מיפו את זה עד היום? איך זה שלא מיפו את התופעה ואת ההיקף שלה? וזה אחד הדברים שאנחנו אמרנו, אוקיי, אז עמותות עושות מיפוי כזה או אחר, אנחנו כמדינה צריכים לעשות מיפוי, להבין באמת מה היקף התופעה. זה באמת קיים. אנחנו יודעים להגיד שנשים בזנות באופן כללי התחילו בגיל קטינות, אבל כמה קטינות יש היום? וזה אחד הדברים שהובילו למחקר, לסקר שעושה עכשיו משרד הרווחה בשיתוף עם השטח. אבל זה קורה בימים אלו, תוך כמה חודשים יהיו תוצאות, אבל מה שיותר חשוב, שאנחנו יודעים שהם ישנם וצריך לטפל בהם, וצריך למזער נזקים כמה שניתן עכשיו ולא מחר. כדי שנבין כמה היום ונורא זה להתעלם מהמיפוי שלהם ומהכוונת משאבים לחילוץ שלהם משם, מה את פוגשת? בוא נספר לצופים שלנו מה המשמעות של להיות ילד או ילדה בזנות. המשמעות של להיות ילד או ילדה שמעורבים בזנות, זה אומר קודם כל להיכנס לתעשיית המין בארץ. מדובר על תעשייה שהיא מאוד מאוד גדולה, שכוללת בתוכה מועדוני חשפנות, אתרי פורנו, אתרי סקס. יש גם זנות רחוב, יש גם זנות שנמצאת בדירות דיסקרטיות, כלומר זה עולם ומלואו. הרבה פעמים אנשים לא מבינים בכלל כמה העולם הזה הוא רחב, ואנחנו יכולים למצוא ומוצאים את הבני נוער בעצם מעורבים בכל אחד מהמקומות האלו, מוכרים את הגוף שלהם, נותנים שינצלו את הגוף שלהם ונפגעים מדי לילה. הם מבינים את הקונטקסט שבתוכו? איך הם מתגלגלים לשם? אני חושבת שזה מאוד מאוד תלוי. תראה, הסיבות להגיע לעולם הזנות הן סיבות מגוונות. כלומר, אין איזושהי סיבה אחת שאנחנו יכולים להצביע ולהגיד כל מי שעבר את זה, הוא בוודאות יגיע לעולם הזנות. אנחנו כן יודעים להגיד שמי שהגיע לעולם הזנות הוא כנראה נפגע מהתעללות כזו אחרת, בילדותו בעיקר פגיעה מינית. המחקרים מדברים על זה שבאמת בין 85 ל-95% עברו איזושהי פגיעה מאוד מאוד חמורה בגיל ילדות, אם זה פגיעה מינית, פיזית או רגשית. הרבה פעמים זה על ידי אדם מאוד מאוד קרוב, אם זה בתוך המשפחה ואם זה שכן, או משנה, אנשים שמאוד מאוד קרובים. ובעצם הפגיעה הראשונה הזאת יוצרת איזשהו ניתוק בין אותו ילד לבין הגוף שלו. דיסוציאציה, ואז הוא לומד, אם אני כבר יכול להתנתק, אז הוא יכול להיות משאב שלי. נכון. בטח אבל הרבה פעמים צריך, לא מספיק, זה חשוב להגיד את זה, כי זה לא כל מי שעבר פגיעה מינית, זה אומר שעכשיו הוא מועד להיות בזנות, הרבה פעמים צריך להיות פה איזשהו מפגש עם גורם מדיח. אבל בוא נספר עוד משהו, שאנשים שמגיעים בעיקר לזנות רחוב, לא באמת שורדים אותה לאורך זמן. זה אנשים שמתים נורא צעירים. נכון, תוחלת החיים של נשים בזנות, של אנשים בזנות, היא מאוד מאוד נמוכה. דיברו סביב 40, גיל 40, באמת מאוד נמוך. אחד הדברים שאנחנו מצליחים להבין עכשיו, שצריך למנוע את הכניסה לזנות. זאת אומרת, לטפל בנשים שנמצאות בזנות, זה מאוד מאוד קשה, כי הטראומה של הזנות היא כל כך קשה, שגם הייתה פגיעה מינית בילדות, הטראומה המרכזית, כשאתה מגיע לטפל בנשים, היא הטראומה של הזנות. ולכן צריך למצוא אותן רגע אחד לפני, במעונות, בחסות הנוער, עוד לפני, כשיש את הבעיות הקשות בבית, להוציא אותם בזמן ולהציל אותם. כי מה? כי השיקום הוא כמעט בלתי אפשרי? כי השיקום הוא מאוד מאוד קשה, יש כבר נלוות לזה הפרעות אישיות מאוד קשות, נלוות לזה תופעות מאוד קשות, וגם חוסר אמון בעולם. העולם הוא המקום הכי פחות בטוח שיכול להיות. המטרה שלנו זה באמת להצליח לתפוס אותם יחסית בהתחלה, או בכלל לפני, כי ככל שהם נכנסים הרבה יותר עמוק, הרבה יותר קשה להם לצאת, הרבה יותר קשה להם להבין איך בכלל חיים בעולם הנורמטיבי, איך מוצאים עבודה נורמטיבית, כמו הדברים שלנו הם נראים נורא בסיסיים ונורא פשוטים, אצלם הופך להיות איזושהי משימה בלתי אפשרית. והמטרה שלנו זה לתפוס אותם באמת כמה שיותר מוקדם. אני מאוד מודה לשתיכן. תודה. פרס ספיר לספרות מחולק על ידי מפעל הפיס, כלומר מדובר בסוג של פרס ממלכתי, אבל בממלכה הישראלית חיים 20% ערבים, ועד היום איש מהם לא זכה בפרס, ורק סופר ערבי אחד היה בכלל מועמד, וגם הוא
כותב בעברית. האם יש התעלמות מכוונת מהספרות הערבית, מהשפה הערבית הנכתבת כאן? שלום לחיה חומסקי פורט. חסיה חומסקי פורט, ושלום לעזר דקואר, מנהלים שותפים של פרויקט מרחב ציבורי משותף בעמותת סיכוי. מה זאת אומרת, אין אף ערבי שלא היה מועמד עד שסעיד קשוע היה מועמד? בדיוק. מתוך 168 מועמדים ברשימות הארוכות, ומתוך 84 אנשים שזכו בפרס המשני או בפרס לספר הביקורים, ו14 הזוכים בפרס הראשון, לא היה אף מועמד ערבי אחד. איך את מסבירה את זה? אני מסבירה את זה בזה שהשפה והתרבות הערבית לא מספיק חשובים במדינת ישראל, ולכן לא משקיעים בהם. הפרס הזה יש בו המון חשיפה, הוא מתוקשר מאוד, יש תקצירים, יש נימוקים של השופטים, ופלח גדול של האוכלוסייה ממש מודר מהדבר הזה. אז זה, אני מניחה, יש לזה השלכות גם על היצירה עצמה. כמובן, כמובן. אין הרבה תמיכה ביצירה בכלל, ספרותית בערבית בארץ, אין הרבה מולים, ואין בכלל הרבה ספונסרים, והמדינה לא ממש תומכת בזה. אז אנחנו רואים במפעל הפיס כרשות ציבורית, שמנדתה ותפקידה זה לעשות חלוקה שוויונית של משאבים הכרחיים בשביל כלל האוכלוסייה בישראל. זה 20%, זה כוח 20%, וזאת שוק שפה מדהים. רשמית. וזאת שפה רשמית גם. זה לא רק זאת שפה רשמית הערבית, והיא לא נתמכת, לא מקבלת מספיק פרסום ותמיכה. ומה שאנחנו מציעים זה שגם ניצור מרחב הדדי, שבו הערבית והעברית יבואו גם ביחד בסוג של דיאלוג, ושיווצר פרס מקביל, שבו תינתן אותה חשיפה של הספרות הערבית כמו לעברית, ותרגום הדדי לעברית של הספרים בערבית, וככה קוראים דוברי העברית יוכלו להיחשף לספרות הערבית בארץ ולתכנים שלה ולכל הדברים. ולהפך. בדיוק. ואיך אתה מסביר את זה? למה זה לא קורה? זה לא קורה כי זה לא נמצא באג'נדה של אף גוף. במדינה יש תמיכה יותר בתרבות שהיא עברית ויהודית. אבל פה זה גם גוף שהוא לא ממש, זה לא גוף ממשלתי, זה גוף סמי-ממשלתי. מפעל הפיס הוא גוף, הוא רשות ציבורית שבה מיוצגים כלל האוכלוסייה, יושבים בוועד שלה מכל הרשויות המקומיות ומכל המקומות, ואמורה לתת ביטוי לספרות הערבית ותמיכה. מה קורה בספרות הערבית? תן לי ככה, תכניס אותי לתוך העולם. יש עולם ספרותי מאוד פורה, מאוד יצירתי שקורה בשפה הערבית בארץ, שגם אני לא כל כך מכירה, כי גם אני לא קוראת ערבית, אלא אם כן זה משהו שתורגם והגיע באיזשהו אופן או דרך שזה מתורגם לשפה אחרת. ואחד הדברים הוא שאנחנו מכירים ספרות ערבית בדרך כלל רק עם, כמו נגיד מחפוז למשל, שזכה בפרס נובל, ואז תרגמו את הספרים שלו בעברית ותקשרו את זה מאוד. כן, אבל קודם העולם צריך להכיר בו כדי שאנחנו פה בישראל. וגם אם כבר מתורגמת ספרות עברית, הייתה הוצאת ספרים אנדלוס, שעשתה עבודה נהדרת בתחום הזה, אבל היא נסגרה. אז זה גם, זה בדיוק הוצאת ספרים שהיא ממרחב השוליים ולא מהמיינסטרים. בדיוק, וגם הספרים שלה שתרגמה לא זכו לחשיפה ראויה. זה בפירוש, אנחנו עכשיו היא לא חשיפה ראויה בגלל המבנה הכלכלי של שוק הספרים בישראל. השאלה אם זה רק מבנה כלכלי, כי מבנה כלכלי גם, תראי, למשל הספרים שזוכים בפרס ספיר, מוענקים לספריות הציבוריות. זאת אומרת שזה גם הרבה כסף, וזה גם הציבור נחשף לזה. כן. בעוד שספרות ערבית לא זוכה לזה בכלל. בדיוק עכשיו אז הראה לי שיש פרס של מפעל הפיס לתרבות תורנית, לספרות תורנית, והוגשו 450 יצירות. זאת אומרת שברגע שהממסד, הגוף הזה... חיבורים תורניים, כן. כי ברגע שהגוף יוצר את המיזם ויוצא... אז יש מי שיענה לזה, אז באופן מוזר, ההתעלמות של הממסד מדכאת את היצירה? כן. כי בדרך כלל יצירה נולדת מחסר. יצירה נולדת מחסר, אבל צריך גם מי שיתמוך בה ויתן לה את הגב. וזה בדיוק מה שחסר. ופרס גם יש לו ממד סימבולי, וזה משליך על דברים אחרים, וזה יכול ליצור מגמה. שלא לדבר על הממד הכספי. אז תתאר לי את הזירה הספרותית הערבית, זה מסקרן אותי. זאת זירה עכשיו מאוד פורה, יש הרבה יוצרים צעירים בארץ. שמות, עלא אחלח למשל ספרו יחסיי הסודיים עם קרלה ברוני, איך שתורגם לעברית זכה למספר קוראים גדול, נמכר, ואפילו אופירה הנינג עכשיו איבדה אותו להצגה בתיאטרון חיפה, וזה רץ, למשל. אבל עד שאתה מגיע לשלב שבו ההוצאה מכובדת, כן, סופרת אותך, יודעת לעשות את הלקטורה שלה בשפה הערבית, יש לאנשים מיועדים לכך, רוצה לקדם, יש הרבה... קוראים את הספרות הזו גם בחו"ל?
העולם הערבי הוא גדול, מבחינת הפוטנציאל הכלכלי זה לא 20%. זאת אומרת, כתיבה ערבית יכולה להיות משווקת בכל המזרח התיכון. זה ממש גדול, ופה אנחנו נחשפים לבעיה שהיא כפולה. יש הרבה סופרים ערבים שרוצים להתפרסם בעולם הערבי, במרחב הדובר ערבית, וקשה להם לחצות את הגבולות סוג של, כי הם נתפסים כאילו שהם... בוגדים. לא בוגדים, לא, זה לא עניין של בגידה, שהם נמצאים במסגרת אחרת, וזה כבר שישראל, יש עליהם איזה משהו שמתנוסס שהוא ישראלי. כן, אבל זה גם כלכלית טוב להם. כאילו, יש שני דברים. לכל הצדדים. כן, אז... עכשיו, גם את אמרת על המזרח התיכון, סליחה, זה לא רק במזרח התיכון, בכל העולם יש הרבה קוראי ערבית. נכון. עכשיו אנחנו גם מדברים, יש כאן שני דברים, אחד זה עידוד היצירה, ושנית גם התרגום שלה לעברית, כדי שגם שמי שלא קורא ערבית ייחשף לספרות הזאת, כי קוראים דברים מאוד חשובים בספרות הזאת, כמו בספרויות אחרות, זאת אומרת זה לא... הקוראים הערבים קוראים את הספרות הערבית מקומית? כן, קוראים, העניין הוא שעכשיו... איך הם מגיעים אליה? עכשיו, מגיעים אליה דרך, יש ירידים. קטנות? כן, ויש הרבה ירידים, זאת הדרך. אין ממש חנויות ספרים של ספרים בערבית, הן מעטות מדי, וגם הייתה תקופה שבו כל המולים וכל בתי ההוצאות כמעט קרסו. עכשיו יש תחייה מחדש של כמה, אבל קטנים, והם ניש כאלה. בוטיק. כן, אבל קוראים. ומביאים מחו"ל. אני יודעת שאם אני נוסעת, יוצא לי להזדמן, נסעתי לקהיר עם איזה קבוצה, אנשים פשוט נכנסו לחנויות ספרים וקנו כמויות אדירות. וזה היום גם עם אמזון. כמויות אדירות כי כאן אין. כן. זה מעציב. כן, מאוד, מאוד. כי זה גם מנקר את הציבור הערבי מהתרבות שלו ומהשפה שלו. אם סופרים ערבים צריכים לכתוב בעברית, כי לא יהיה להם קהל בערבית, זה בעיה. אנחנו שמרנו לתרבות שלנו 2000 שנה. וסייד קשוע באמת לא פעם מתראיין על זה. נכון, ובאמת, בדיוק, כן. כן, אבל מה שיפה גם פה במרחב בישראל, שיש סופרים שלמשל שהם דו-לשוניים. למשל, אנטון שמאס וסלמן מסלחה, הם כותבים בשתי השפות. אז יש אנשים שיכולים, שיש להם שליטה כמעט מוחלטת בשתי השפות. וזה יוצר, אם יש תמיכה לפרויקטים כאלה, זה יכול ליצור מפגשים שהם ברמת התוכן וברמת השפה שהם ממש יפים. קודם כל, הבנה, יכולת להבין, לתקשר. יהודי עיראקי, שעלה מעיראק, סמיר נקש, שכתב רק בערבית. הציבור הקורא העברית לא מכיר אותו בכלל. כתב 16 ספרים. 16 ספרים, החזות. והוא לא תורגם? לא. אחותו תרגמה ספר אחד ועוד משהו קטן. הוא אפילו קיבל את פרס ראש הממשלה לספרות ערבית. חבל, תתרגמו. הנה, קריאה מכאן לתרגם. למה תתרגמו? למה? המדינה צריכה לתרגם, הוצאות צריכות לתרגם, לא אנחנו. אני מאוד מודה לשניכם, אני בצער גדול נפרדת מכם, אבל רק לעת עתה. תודה. תודה לך. זהו, עד כאן עושים סדר חדש להיום. תודה שהייתם איתנו. זהו רק בינתיים, ועדיין שומעים אותנו. אתה יכול להקריא לי משהו? הבאת? משהו לא. לא, אין לך. אבל אני יכול להמליץ לך על סיפור של סלמן נטור, שרק תורגם לעברית שנה שעברה. היא אני והסתיו, נקרא. היא אנה והחריף. אוקיי. בסדרת הכבשה השחורה. כן, מכירה.